אומרת הגמרא, יש לנו שורה וחצי, כי את הרב דימי כשרב דימי שולחת אותי כל יום. אם כבר הרב הזכיר את האנשים, אז דבר ראשון בראש ובראשונה, אז כולנו צריכים לתת הכי מיוחד שיש לנו בשנה, היום הכי גדול והכי קדוש בשנה, זה יום הכיפורים, שכולנו כמובן נמצאים בבית כנסת, כולנו צמים, וכולנו מתפעלים שהקדוש ברוך הוא יסלח לנו ויכפר לנו. בזמן שבית המקדש היה קיים, היה כאן עבודה של כהן גדול, את כל סדר הקורבנות, את כל סדר עשיית הקטורת, וכל מה... ונותן שדה תורתך ונותן בעולם הזה. ותהי עמנו לעולם הבא, חנינה ברפא ברמי, ברפא ברנחמן, ברפא באחראי, ברפא באבא, רפרם ברפא ברחש, ברפא בסרוחה, ברפא בעדה, ברפא בדרו, ברפא. זה היה מהראשון של תלמידי בר שם שחשב על הארץ וחשב על כיסא לא מכיסו